על התפקיד שלנו כחדש, כתנועה שהיא גם סוציאליסטית, גם יהודית ערבית, גם מתנגדת לכיבוש, גם למלחמות. אבל אני רוצה לשים דגש קודם כל על המילה תנועה. אנחנו הולכים לבחירות הכנסת, ואנחנו בתקופה שבה קשה ללכת לבחירות הכנסת. קשה ללכת לבחירות כשאנחנו בתקופה שבה באמת אני חושבת גם אצל הערבים וגם אצל היהודים יש תחושה של עזבו אותנו. כאילו שזה משנה, אנחנו לא מאמינים בשום דבר, אי אפשר להאמין למדינה הזאת, כל הממשלות אותו דבר. אבל רגע, אנחנו אמרנו תמיד שהממשלות, בוודאי שממשלת נתניהו וביבי, ביבי וליברמן גרועה יותר מממשלה אחרת, אבל בגדול הממשלות בישראל, כפי שאיסם אמר לפניי, 64 שנים הן כבר ממשלות גרועות. זאת אומרת, אנחנו לא מופתעים. אבל אנחנו הולכים לבחירות לכנסת מתוך ידיעה שיש לנו תפקיד של תנועה יהודית-ערבית שמנסה להביא לשינוי של כל המצב הפוליטי. אנחנו תנועה שפועלת קודם כל ברחוב, קודם כל בעבודה, באוניברסיטה, ברחוב עצמו, בעיריות, בכל מקום שאנחנו נמצאים, אנחנו פועלים לשינוי המציאות. הכנסת היא סוג של מגרש המשחקים הגדול. המקום שבו אנחנו מראים את הפנים שלנו, עושים את המאבקים שיכולים להיות מעורבים בכל המאבקים הראשונים, זאת אומרת, אנחנו נמצאים שם גם בחינוך, גם במשחקים, גם בכל המקומות השונים שנמצאים, שרלוונטיים לחברה הישראלית. ויש לנו תפקיד בכל הזירות השונות האלה. אבל הכנסת היא הפנים של תנועה שפועלת בשטח, לשינוי שהוא גם מחוץ לכנסת. ולכן אנחנו לא חלק מהמדינה בכך שאנחנו רוצים לכנסת. לא. אנחנו הטריז שנתקע בין הגלגלים שמביאים אותנו לאסון. זאת אומרת, אם הממשלה היא הרכבת שמדרדרת כל החברה בישראל לאסון, אז אנחנו בעצם המקל בגלגלים שלנו. אנחנו יושבים בכנסת, ואנחנו צריכים לשבת בכנסת, ואנחנו צריכים לפעול ולחזק את כוחנו בשביל לעצור את ההידרדרות המאוד קשה הזו. ובנוסף, אנחנו עוצרים אותה לא רק בכנסת, זאת אומרת, הפנים שלנו בכנסת עוזרים לנו לנהל את הדיון חזרה בבית, חזרה בעיר, חזרה בכפר. אנחנו הולכים לכנסת, הולכים לבחירות בכל הכוח, כדי להפיץ את המסרים שלנו, כדי להפיץ את הערכים שלנו והאידיאולוגיה שלנו והדרך שלנו, שבה אנחנו פועלים ברחוב, עם החברים, בלימודים, בעבודה, וזה התפקיד שלנו. התפקיד שלנו הוא תפקיד של שינוי מציאות. אסור לנו בשום רגע להיתקע, לייצר, להגיד, אוקיי, צדקנו, סיימנו. לא. אנחנו בכל רגע שהוא לא רק חלק מהצד הצודק, כי גם אנחנו צודקים, אבל יש בנו צדדים טובים, יש בנו צדדים פחות טובים, אנחנו יכולים לבקר את עצמנו גם, אז חשוב שנבקר את עצמנו. חשוב שנזוז ושנשתנה ונפעל. אנחנו בתור פעילים, אני כמוכם פעילה של חדש, אני לא מועמדת לכנסת ואני מחברת מזכירות ארצית וחברת ועד מרכזי, אבל אני פעילה והפעילות שלי, התפקיד שלי, ואני חושבת גם שלכם, שלנו, הוא להסתכל בעיניים של אנשים ברחוב, האנשים המיואשים, ולהגיד להם אסור לנו להתייאש. אסור לנו בשום אופן. אם אותם צעירים נוצרים בנצרת מוזמנים על ידי משרד הביטחון לשיחות לגייס אותם לצבא, אז אני חושבת שאולי יש תפקיד חשוב לצעירים היהודים בחדש, שיש להם עמדה שהיא אחרת, שאנחנו נמצאים כבר מראש בתוך מערכת שרוצה לגייס אותנו, ואנחנו כבר עומדים מראש וכולנו מתלבטים בהתלבטות הזאת. אני לא שירתתי בצבא, סירבתי לשרת בצבא, והייתי מיוזמי מכתב השמיניסטים, מכתב הסרבנים ב-2002, ישר אחרי האינתיפאדה. ולנו יש תפקיד לבוא וליצור קשר עם האחים והאחיות שלנו, הפלסטינים, ולתמוך בהם, ולהגיד שיש לנו כאן קו משותף. אנחנו לא מאמינים לכל מה שהמערכת הביטחונית אומרת לנו, אנחנו לא מוכנים שיסכסכו בינינו, אנחנו לא מוכנים להיות אויבים, וזה קשה.
זה קשה אפילו פה בחיפה, עיר מעורבת יהודית ערבית, ויש כאן גם יהודים וגם ערבים שתומכים בחדש, וממש קשה לנו לעשות את החיבור הזה, ובאמת לפעול ביחד מתוך מחויבות משותפת, אחד גם לצרות של השני. וזה תפקיד שאסור לנו לוותר עליו. אנחנו חייבים ללכת עם החברים שלנו, לאותם עימותים שהם עומדים בהם, למול היריבים הפוליטיים ברחוב הערבי, ולמול היריבים הפוליטיים ברחוב הישראלי. אנחנו לא צריכים אף פעם להסכים להפריד בין שני הרחובות ולפעול לחוד. אנחנו נמצאים יחד, בשני המקומות. הערכים, המאבקים והאידיאולוגיה שלנו הם אותם הערכים, ואנחנו נותנים תקווה אחד לשני. לפעמים זה קשה, כי אני יכולה להגיד לכם בתור יהודייה, הגעתי לקאדר באוניברסיטה, ובקאדר באוניברסיטה יהודים הם מיעוט. לפני זה הייתי פעילה בתל אביב. בתל אביב, כל החדש נקים יהודים. הגעתי לאוניברסיטה, ופתאום אני מיעוט קטן. ולא רק זה, אלא רוב הערבים שהגיעו לקאדר לא היו רגילים בכלל להיות פעילים יהודים. שדה הייתה המזכירה שלי, המזכירה של הקאדר. והתפקיד בעצם של שני הצדדים היה להתגבר על כל הסטיגמות שיש להם, על כל המעצורים, ולהתעקש לפעול ביחד, גם כששני הצדדים מותקפים על כך. כמה פעמים אני הותקפתי ואתם בטח הותקפתם על זה שאתם מתאסרלים או מתערבים, אנחנו מותקפים כל הזמן. זה הצעד שאסור לנו אף פעם לעצור או להסס מלעשות. וכאן אני אומרת, אני חושבת שאנחנו צריכים להיות התנועה שאנחנו רוצים להיות. זאת אומרת, אנחנו רוצים תנועה מסוימת. תנועה שעונה לכל האספירציות שלנו, החלומות שלנו, התקוות שלנו. תנועה שיכולה לשנות את המציאות. ולפעמים אנחנו מתייאשים, כי זה קשה. ואנחנו גם רבים עם האנשים שמסביבנו. אנחנו רבים עם האנשים של ידינו, של המפלגות הסמוכות לנו. אנחנו רבים אפילו עם אנשים בתוך החזית שלנו. ואני חושבת שאנחנו חייבים להדגים בעצמנו את החזית שאנחנו רוצים להיות. הרבה אנשים, אני גם יכולה לתת את הצד הזה ולהגיד את זה מכאן. אנחנו צריכים לחזק את מקום הצעירים בחדש. מה זה אומר? יש פה הרבה צעירים בקהל. הצעירים צריכים לבוא ולהיכנס לסניפים, להיכנס לדיונים, להיכנס לוויכוחים, לארגן פעילויות, לקחת אחריות, להשמיע קול. אם הצעירים לא מרוצים ממה שקורה למעלה, למה הם לא נמצאים שם? זאת אומרת, אני בתור צעירה שרוצה להשפיע על מה שקורה בחזית, שהיא החזית שלי, צריכה להימצא שם, להגיד לדעתי, גם אם דעתי תהיה לא פופולרית, התפקיד שלי הוא להביא לשינוי גם בתוך התנועה שלי, כדי שהיא תהיה התנועה שתוכל להביא לשינוי שכולנו מייחלים לו בחברה בכלל. יש לנו בעיה של מצב הנשים בחזית. הנשים, המצב שלה היה יותר טוב בעבר. קודם כל, מבחינת הנוכחות בסניפים. אני רואה כאן שאפילו כאן בחיפה, זאת אומרת, מספר הנשים קטן בהרבה מספר הגברים. גם אצלנו בתל אביב בדרך כלל מצב דומה, ואני יכולה להגיד לכם שהמצב די דומה גם בנצרת וגם בשפרעם. בהרבה מקומות. אנחנו נמצאים במצב שבו אנשים פוסעות החוצה מהפוליטיקה, במקום פנימה. זה לא רק שנתקענו במקום, זה שהלכנו אחורה. לא רק אנחנו, כן? זה לא רק אנחנו. אנשים יוצאות, הולכות ויוצאות מהספירה הציבורית, בדרך כלל, באופן כללי. אבל אנחנו נמצאים במצב קשה במיוחד. ולכן זה חשוב שאנשים יבואו וישימו את עצמם, וישבו בדיונים, ויתווכחו. ויאמרו את דעתן, ויראו ברחוב, ויובילו פעילות, וירוצו לבחירות, ולא יפחדו לרוץ לבחירות גם נגד גברים. זאת הבעיה שיש לנו כרגע. הבעיה היא שאנשים פוסעות החוצה, הולכות אחורה ומתייאשות. אנשים, הצעירים, יש לנו הרבה אנשים שמתייאשים. בחברה הערבית אחוזי ההצבעה הם כאלה, שאפשר לומר שאם היינו מצליחים לשכנע עוד 20% מהחברה הערבית להצביע, היה לנו שינוי גדול במה שקורה אחרי הבחירות. המצב הזה הוא מצב שהאחריות לא נמצאת לא רק על הצד של הערבים, היא נמצאת גם על הצד של היהודים. גם הערבים וגם היהודים ביחד מחויבים לצאת לרחוב, לדבר עם אנשים,
ולנסות להביא לשינוי בעמדות שלהם, ולנסות לשכנע אותם שחייבים לפעול, שאי אפשר לשבת אחורה ולהתייאש מהפוליטיקה של המדינה. כי הפוליטיקה של המדינה משפיעה עלינו וקובעת לנו את המציאות. תודה. אני אגיד עוד שתי נקודות. אמנם אנחנו במערכת בחירות שבה נדמה כאילו יש מסרים חדשים, זאת אומרת יש דברים חדשים. מפלגת העבודה פתאום משתנה ומתעוררת ומתחדשת ומשתנים בהמון דברים. בסופו של דבר, בוא נזכור למה כל זה קורה. כי בגדול השמאל הציוני בארץ הלך והתרסק בתהליך הולך ומתמשך בכל השנים האחרונות. ואולי עכשיו הוא יעלה קצת, אני לא אומרת, יכול להיות שיהיה שיפור, זאת אומרת, קטן במצב השמאל הציוני במדינה. אבל בגדול בוא נזכור שאנחנו במציאות שבה העמדה של השמאל הציוני סוג של נעלמת מהשטח. היא מפסיקה להיות רלוונטית. השמאל שבא ואומר מדינה ליהודים, בערבים אנחנו נחמדים עליהם שיגידו תודה. מדינה, אנחנו רוצים שלום, אבל אם לשמור בתוכנו את גושי ההתנחלויות, חס וחלילה, לתנות אנשים מהבתים שלהם. הגישה שאומרת אנחנו לא רוצים מלחמה, אבל אם יש מלחמה אז אנחנו הולכים, מובילים, תומכים. הגישה הזאת הולכת ונשמעת פחות ופחות משכנעת. זה מפחיד, כי הימין רק גדל והתחזק, ובאמת, הפשיזציה זה כבר... פשיזציה זה בוא נגיד, אנחנו הולכים להתכוון להגיד פשיזם כבר, אבל לא רק פשיזציה. והקפיטליזם בכלל הוא הגיע למצבים שמגוחכים, שאין דברים כאלה. ואחרי המחאה החברתית, כולם חשבו, אוקיי, העם השמיע את קולו, הממשלה תצטרך להקשיב. איזה להקשיב? היא רק הלכה אחורה עוד יותר ועוד יותר. ומוותרת על הרווחים, ומוותרת על המיסים, ומוותרת על הכל, אז לאלפיון העליון. כלומר, הקייס שלנו, הטענה שלנו, הולכת ונהיית חזקה יותר. ככל שבעצם הממשלה הולכת ימינה יותר, התפקיד שלנו להציע אלטרנטיבה נהיה חיוני יותר, והאלטרנטיבה צריכה להיות כוללת את כל המרכיבים באידיאולוגיה שלנו ובעקרונות שלנו. זהו, אני אסכם ולהגיד את זה, אנחנו האלטרנטיבה ואנחנו צריכים לקבוע איזה אלטרנטיבה אנחנו רוצים. אני אתחיל מהמקום שאני באה ממנו, אני מכפר קאסם, ולפני כמה ימים, ביום שני ציינו את טבח כפר קאסם, שידוע לנו חברים שהוא נחשף בעזרת שותפות ערבית-יהודית מלאה. שהיא לא בכדי הייתה לפני 56 שנים. זו נקודה שצריך תמיד לעמוד עליה ולציין אותה. וכל הזמן אנחנו דואגים להזכיר בכפר קאסם את השותפות הזאת, שפרצה מחסומים רבים, שהגיעה לתושבים, והייתה קשובה למה שקורה בשטח. וההמשך הזה הוא אנחנו. אנחנו ההמשך של השותפות הערבית היהודית הזאת. אנחנו הצעירים שבאוניברסיטת תל אביב ובשנה האחרונה קראנו קריאת תיגר עצומה שכל המדינה דיברה עליה ובעזרת חברתי נועה גם כן. אורגן אירוע לציון יום הנכבה שגם קרא תיגר על החקיקה הגזענית של הכנסת. גם קרא תיגר על כל הדחיקה של הנרטיב הפלסטיני. קרא תיגר על כל הלאומנות הכתבית הגואשת, שכן יש את המקום הזה ביחד. גם כי אנחנו צעירים, זה לא טרנד. זה לא משהו שחולף אחרי שנה, שנתיים. זאת מציאות משותפת, שאם בה אנחנו לא ננתח אותה יחד, שאנחנו לא נפעל בה יחד, אנחנו פשוט נלך לאיבוד. כל הקולות האלה של המלחמה שהחברים שלי הסגירו, של ההתייקרות המחירים, היא מאבק משותף לאורך כל הדרך. ההקשבה שלנו לצרכים נובעת מזה גם נובעת מזה שאנו הצעירים ממשיכים להיות פעילים כל הזמן בסניפים שלנו. אנחנו צריכים לפעול להחיות את הפעילות בסניפים שלנו בצורה יותר אקטיבית,
לעבור מהאוניברסיטה לסניפים שלנו בכפרים ובערים, לא להתמקד בפעילות שהיא רק אוניברסיטאית, גם סניפי בנקים צריכים לפעול בכל המקומות, וגם אני מזכירה את המשולש מול כל הקיצוניות הדתית הזאת שפוקדת את הצעירים הערבים וכל הניסיונות לפילוג עדתי שאנחנו עדים להם כרגע, אנחנו צריכים להיות זהירים למה שקורה עכשיו. מה שקורה ברחוב הערבי מבחינת צעירים זה מצב עגום ביותר. אנחנו צריכים לחפש את הסיבות למה שקורה עכשיו. אלה לא תופעות טבע, אלה החלטות שהממשלה פעלה, שהממשלה הובילה אליהם, שהממשלה פועלת ומזינה את הקיצוניות גם ברחוב בין הצעירים היהודים ובין הצעירים הערבים. אנחנו רואים את תופעת האלימות הקשה שנמצאת בין הצעירים הערבים. האם הצעירים הערבים פועלים כדי להיות אלימים? לא, יש פה סיבות שאנחנו בתור מפלגה יהודית ערבית צריכים לחפש. המפלגה החברתית ביותר שלנו, החברתית ביותר בכנסת, היא המפלגה שלנו, היא מפלגת אופוזיציה, היא מפלגה של 4 חברי כנסת. ולכן אנחנו צריכים לקחת את התפקיד הזה שהמפלגה התחילה בו ולהמשיך בו בתור צעירים. אנחנו צריכים לראות את הייאוש שנמצא כרגע בין הצעירים, ואני מרגישה את זה ואני פוגשת את זה תמיד. אני פועלת בכפר קאסם בקרב מועצת תלמידים העירונית, ואני רואה את התגובות שלהם למערכת הבחירות שקורה. הם מרגישים שאין להם השפעה, ופה מגיע התור שלנו להראות שחוסר פעולה מצידנו לא יוביל לשינוי המצב, אלא להפך, יוביל שהממשלה הגזענית ביותר שהייתה במדינת ישראל תחזור בעוצמה יותר גדולה, במיוחד לאור המצעים הפוליטיים שפוקעים מכיוון של אריאל עכשיו. אז אנחנו צריכים להיות זהירים מאוד, אנחנו צריכים לנהל שיח רציני עם הצעירים, במיוחד אלה שמצביעים בפעם הראשונה, ולשכנע אותם שההצבעה שלנו עכשיו תשנה מציאות. אפילו אם אנחנו כן נשאר מפלגת אופוזיציה, אבל כמו שאמר חבר דוב, גם כמפלגת אופוזיציה יש לנו השפעה באמת חשובה, באמת גדולה, להיות יחד עם הרחוב, עם מה שקורה עם הצעירים, לראות את מצוקת הדיור, לראות את הניסיונות לגייס את הצעירים הערבים, את הניסיונות לגייס את התלמידים לשירות לאומי. כל אלה סימנים שגורמים לנו, שקוראים לנו להיות פעילים יותר ולהפיל את המחסום של האדישות ושל האמירה שאנחנו לא יכולים לשנות כלום. אנחנו יכולים לשנות הרבה, אנחנו צריכים להמשיך לפעול ביחד כמו שעשינו עד עכשיו, ומקווה שכמו שעשינו, כמו שעושים, אנחנו נמשיך לעשות את הכיוון הזה. תודה.